ארץ זבת חלב, לאללה חלב ודבש, ארץ זבת... היי שגב, מה שלומך? שלום, אני מחפש את שי ספקטור, אתה מכיר מישהו כזה? בוודאי. מי זה? אנוכי. מה קורה פה? אני רואה פה מלא סוגים. יש כאן סוגים שונים של דבש, מפריחות שונות, מאזורים שונים בארץ, מתקופות שונות. אז בוא ניתן. בוא נתחיל איתם. זה דרדרים קיפודנים מאזור בוקטה. דבש אקליפטוס קיצי. מאזור הדרום. זה אומר שהדבורים... אספו צוף מעצי אקליפטוס, בדיוק. חבל על הזמן, אני רוצה להתחיל לקחת. דבש? אשל. אשל. זה דבש מאזור צאלים. יואו, זה טעים. אחר. ממש. דבש, זאטר ושלמון, אני חייב לטעום, אבל יואו, יש לו מרקם. הוא ממש נוזלי, הוא נראה כי... הוא דבש שרדינו אותו לפני חודש וחצי. כל דבש כשרודים אותו, כל דבש הוא נוזלי. מה, אתה יודע, סבתא שלי, זיכרונה לברכה, תמיד הייתה אומרת שאני קצת מצונן, קצת חולה, קצת כואב לי, כפית דבש. נכון. הייתה אומרת כפית ודוחפת לי שתי כפות. מה, זה מיתוס של סבתות או שזה משהו אמיתי? זה לא מיתוס של סבתות. בדבש, חיידקים לא מתפתחים בדבש. ומכאן שהדבש יש לו סגולות מרפא. טוב, תשמע, היום יום חג, אני אומר, בוא נזמין את כל האנשים פה בחנות, בוא נזמין אותם למשקה של מלון עם דבש. מצוין. קונה הרבה דבש, מה, לא חבל? חברים, שגב השתגע, כל מי שפה בבקשה לבוא להתפנק במשקה של מלון עם דבש של שי, אין דברים כאלה, בבקשה. בואו חברים, בואו, אני מבטיח לכם שאני כבר משחרר אתכם, בואו ליהנות. אז יש לנו כאן את המומחה לדבש, מר הרצל אבידור. הרצל, מה זה חיבוק? עם אהבה ונשיקה. איך אתה עם משקה, אפשר לפנק אותך? מאוד. כולם אוהבים מלון? דבש, כולם אוהבים דבש? כולם אוהבים... ברור, ברור. טוב, תשמעו. אנחנו... מה? תגיד לי, אורי גלר היה פה או שזה... מה קורה פה? זו כפית מיוחדת לדבש. אז בעצם נגיד ככה. בדיוק. סיימתי, ואז אני משאיר את זה ככה. ואז אני משאיר, וזה מטפטף, ואז לאחר מכן... במקום כל הזמן לנקות את זה ולזרוק גם, חבל. נכון. אוקיי, חברים, אנחנו מתחילים ככה. כל הזמן, נעשה כל בלנדר עם דבש אחר. מה אתה אומר, שי? ננסה. יאללה, אוקיי. שגב, הדבשים שאתה רואה פה, זה דבשים שעברו ביקורת ופיקוח על כל תהליך הייצור. זה דבשי איכות מארץ ישראל. 100% דבש טהור. 100%. אוקיי, חברים, אנחנו עוברים לשלב הבא. מלון. יש לנו בארץ מלונים נפלאים. קצת מיץ בטעם מלון בכל אחד. וכמו שיש מיץ בטעם מלון, יש גם מיץ בטעם מנגו. ושלוק. ככה קטן, הרבה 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 קרח. ואנחנו תאכלים את הכל. אפשר נענה בבקשה, מאיה? כן. מאיה? תודה. מאיה. אוקיי, מאיה. זה ג'ינג'ר. אנחנו שמים ממנו ממש מעט, הוא טרי. ואני פשוט מוסיף מים עד... הגובה הזה, בבקשה, תוסיף גם. כן, אל תתבייש. כן, תוסיף. יפה, תוסיף, תוסיף. וקצת לימון, קצת לימון, קצת לימון. אתה יכול לשים פה עוד מים, מותק. קצת לימון, קצת לימון, עוד זהו. יפה, ובאחרון, אתה יכול לשים את הכל. יפה מאוד. מה אתם אומרים, להפעיל? יפה. יופי. טוב, שי, בבקשה, נמזוג לכוסות, הנה כך. יש לי שם. יפה. בדבש הזה מאוד מאוד טעים. תודה, מותק. זה בזכותך, כי עזרת לנו. לחיים. שמחת אותך. שנה של אור, בריאות ואהבה. אמן.